עכשיו זה כמעט סופי. הקבינט המדיני-ביטחוני בנושא משק הגז צפוי להתכנס בעוד יומיים. עוד לפני זה פגישה נוספת בין תשובה לשר האנרגיה שטייניץ אתמול, במטרה ללחוץ עוד קצת על אלו שהתקפלו כבר מראש. אני אומר לראש הממשלה, לא ייתכן שאתה תסגור את הנושא הזה בחדרי חדרים. אנחנו לא ניתן לסגור את הנושא הזה בחדרי חדרים. המאבק פה על שקיפות, המאבק פה על חופש המידע, המאבק פה להבין את השיקולים שמניעים את גלגלי ההחלטה. היום בכנסת כנס חירום שיזמה חברת הכנסת שלי יחימוביץ' ממובילות המאבק בזירה הפוליטית. עם אולם מלא מפה לפה כשהמטרה לייצר קבוצת לחץ משמעותית על הממשלה, לעומת הלחצים האגרסיביים שמפעילות חברות הגז. והנה דוגמה אחת קטנה. בפגישה בעצם מטרתה, אני לא ארד לפרטים, אבל מטרתה הייתה להוריד אותי מהמאבק. פשוט שאני אפסיק להשמיע הכל, גם לא היה לי איזה מעמד מיוחד, אז לא הייתי שרה, לא יור ועדה, חברת כנסת רגילה בוועדת הכספים, כשכל האנרגיות האלה הופנו כדי שפשוט אני אדומם מנועים. ואחרי שהשיחה הלכה לכל מיני מקומות, לקראת סוף השיחה, תשובה אמר לי, למה שהכסף הזה ילך למדינה? את סומכת עליהם שהם יעשו עם זה דברים טובים? בואי... גם אם שעת התכנסות הקבינט בחמישי הקרוב עוד לא ידועה, המתווה שתאמץ הממשלה ידוע כמעט במלואו. הממשלה תדחה לחברות הגז את תשלומי המס על רווחי היתר בארבע שנים. הממשלה תאמץ פשרה על משך הזמן למחירת המאגרים הקטנים, קריש ותנין. תשובה מוכן לעשות זאת תוך שלוש שנים, שר הכלכלה מעוניין לעשות זאת תוך שנה וחצי. הממשלה לא תחייב את חברות הגז להתקין צינור גז נוסף, שיחבר את מאגרי הגז ליבשה. בנוסף, הממשלה לא תאמץ פיקוח על המחירים. יש חוזים שבהם נקבע מחיר גז של 5.85 דולר ליחידת אנרגיה, ונקודה שלא כל כך זכתה לתשומת לב של הציבור, והיא לדעתי עוד יותר חמורה, זה שהמחיר הזה צמוד, תקשיבו טוב, למדד המחירים לצרכן האמריקאי פלוס אחוז אחד בונוס. אנחנו נמצא את עצמנו בוודאות בעוד כשלוש שנים או ארבע שנים במחיר של מעל ל-7 דולר ליחידת אנרגיה. ובתוך הדיון, גם אם הגורמים הפוליטיים היו הדומיננטיים, קשה להתווכח עם עובדות. אין סיכוי לגלות בים התיכון מאגרי גז נוספים בסדר גודל דומה לשדות תמר ולוויתן. לא. מה שהיום אנחנו יודעים הוא כנראה 80% ממה שיש בגז. יוסי לנגוצקי, יוזם קידוחי הגז בים התיכון, שמכיר את נתניהו מקרוב, לא מצליח להבין איפה הכסף ובעיקר איפה המנהיגות. היום החוזר ונשנה כי הגז יישאר במעמקי האדמה. וכי החברות תפסקנה לעסוק בנושא, אינו איום סרק של שחקני פוקר, המעמידים פנים כאילו הם ינטשו גז שווה ערך של מאות מיליארדי דולרים. אתם שמעתם פעם מישהו שעוזב $1,000? פה הם יפחידים אותם שיעזבו מאות מיליארדים. מאוחדים בעמדתם, היום סיעת המחנה הציוני הפגינה כמעט אידיליה. הרצוג ופרץ באו לתמוך ביחימוביץ', ציפי לבני נעדרה ונעדרת מהמאבק כולו. יחד עם זאת, התקווה היחידה לסיוע מתוך שורות הקואליציה נתקלה בסירוב מנומס. אני בכל מקרה איתך בעניין הזה. תודה רבה. רגע, רגע, בוא תן לנו איזה תרגום מוחשי להתחייבות. תרגום מוחשי להתחייבות הזאת. צריך דיון ציבורי, מכיוון שעל פי החוק הקיים, לכנסת אין מעמד. עד שהכנסת תחוקק חוק בנוגע למדיניות הגז, ועד שהדיון יהיה פתוח ושקוף לציבור, זה ייקח זמן. בינתיים אפשר להחליט לפעול במסגרת המצומצמת שעוד נותרה, ולהפתיע לא רק את חברות הגז, אלא גם את הציבור.